ברוכים הבאים לתחרות עוזר רב הסדר. תחרות המטופשת ביותר בעולם. ותודה לאורי שפסלה את עצמה מהשיפוט. באיזה תירוץ? התירוץ שיש לחיים. ואת קאי. תהי לי תהיה חבר האלוהים. אם הוא עונה, תשאל גם עליי. טוב, אתם מוכנים? נולדתי לא מוכן. מוכן. תחרות ראשונה, אחד מי יודע. כל אחד מכם יצטרך לשיר את אחד מי יודע, מ-13 מדייה, אחורה רצוף. ראשון שמתבלבל, מפסיד. ראשון שנגמר לו האוויר, מפסיד. וואה. מוכנים? גו! 13 מדייה, 12 שבטיה, 11 כוכביה, 10 דיבריה, 9 ירחי לידה, 8 ימי מילה, 7 ימי שבתה, 6 סותר מיטה, 5 חומשות תורה, 4 אמהות, 3 אבות, 2 אלוהות, 1 אלוהינו, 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 7 שמיים ובארץ, שבע שמיים ובארץ! בום! 1-0 ליאיר. 4 פעמים בשבוע חדר כושר, זה לא הולך ברגל, זה רץ. 1, אני יודע, 1, מוטי לוזר, מוטי לוזר, מוטי לוזר, מוטי לוזר. אין שיר כזה באגדה בכלל. המקצוע הבא נקרא מצע שמורה. אופה. בתחרות הזאת אתם פשוט תצטרכו לדחוס כמה שיותר מצות לפה. וואו, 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 וואו. היי, יאיר. היי. לקוביות בבטן שלך אין סיכוי מול הבטן סליים שלי. תגיד, מוטה, אתה לא מעדיף כבר לפרוש מראש? חבל ההשפלה. מוכנים? ידיים על השולחן? תתחיל. מה זה, גשם של מצות? חבל שלא הבאתי מטריה. מוטי מנצח! אז 1-1, אדון לוזברה. טיניק, הכי כיף פה.